שיורד למטה, מיכלים, כן, אותו תדף, פרקי ירי. אפשר לראות פה את המנעול, את המנגנון, זה בצד השני, מנעל, טק. זה פה בפיר מבצעי, אפשר לראות לדעתי תשתיות של חשמל סולארי שיורדות למטה. יש לנו צינור מים שיורד למטה, שהוא עובד, ויש חשמל פה בתשתיות. פיר בערך 9 מטר עומק, מבנה דרום-מערבי, מדרגות, פיר שממשיך למטה, מדרגות.